כי החלטנו שזו תהיה הדרך היותר מגובשת ושוטפת כדי להציג את העבודות. ולכן למרות שבעצם התוצאה היא תוצאה של דיאלוג, אני אעביר את זה כהרצאה. את הנשים של חווה ראוכר ניתן למקם תחת כותרות רבות, כגון דיוקן עצמי, עירום נשי, הגוף המזדקן או נשים מהגרות. כל אחת מיצירותיה יכולה להיכלל תחת מספר קטגוריות, אלא שלדברי ראוכר, איך שלא נגדיר את היצירות, ברובן הן עוסקות למעשה בדיוקנה עצמי, בין אם היא מציירת או מפסלת את עצמה, או שותלת את פניה בתוך צנות שונות כמתבוננת או כמציצה, ובין אם היא מציירת או מפסלת דמויות אחרות. לדבריה, כל הדמויות שלה מייצגות את מצבה הנפשי כאדם ענה ונת בשוליים. חווה נולדה ב-1944 בבולגריה, שם היא ומשפחתה גורשו בזמן המלחמה למחנה בעיירה פרדיננד, ליד הגבול האוסטרי. היה זה מחנה מעצר שלפני המעבר למחנות ריכוז, אלא שברגע האחרון המלך הבולגרי החליט לא לשלוח למחנות את היהודים שלו, אלא יהודים מתראקיה, מקדוניה וסרביה. חנה ומשפחתה ניצלו ועלו ארצה ב-1948, כשהיא בת 4. המשפחה גרה בעג'מי, ביפו, מקום שבו התגוררו ניצולי שואה רבים ממוצאים שונים, בעוני, בצפיפות ובדחק נפשי ופיזי. אלה היו אנשים אומללים, לא רק קשי יום, אלא אנשים קשים, אנשים רעים כפי שחווה התבטאה. יש להבין שגם חווה, גם אם חווה הייתה צעירה מדי כדי להבין את המצב לאשורו, וגם אם היא ומשפחתה לא הגיעו לבסוף למחנות הריכוז, אין לי ספק שבבולגריה היא חוותה דרך משפחתה אין את סבל הגירוש מביתה למחנות המעבר, ואין את האימה של ההמתנה לרגע שבו ישלחו למחנות. ובעג'מי היא חוותה את אסונם של שכניה שחיו כל יום מחדש את הסיוטים של מחנות ריכוז. אך לא רק חוויית העבר הייתה קשה למשפחה ולכל הניצולים האלה, אלא גם החיים בישראל באותם שנים היו קשים ביותר, ולא רק מבחינה כלכלית. עקב מחלת אביה נקלעה משפחתה למצוקה כלכלית, ובשנת 1955 נשלחה חווה בת ה-11 לקיבוץ אלונים לחברת הנוער למשך 2 לדבריה, הקיבוץ עשה עבודה חינוכית טובה מאוד שעזרה לה להתגבר על תחושת הזרות הפיזית למקום ולשים שתי רגליים על הקרקע. אך למרות זאת היא מרגישה בבית רק כשהיא חוזרת למחוזות ילדותה, לאנשים העקורים והתלושים שבשוליים ולניתוק מסביבה מוכרת וקרקע מוצקה. מאידך, חווה מדגישה שאינה רואה את עצמה כאדם תלוש וחסר מקום, שהרי הקימה משפחה, יש לה בית, לאום וכדומה, אך לדבריה, מצטטת, מנטלית אני נמצאת וגם נשאבת למקומות של חוסר הוודאות והספק, לשוליים ולחוסר הבהירות, שם אני מרגישה הכי נוח או הכי בבית. מתוך שיחותיי עם חווה נראה לי שיש בתוכה סתירה פנימית, מין דואליות קיומית שנעה בין הזדהותה עם העקורים והתלושים, מתוך תחושת עצמה כתלושה, לבין טענתה שהיא איננה תלושה, אלא רק מזדהה איתם. נראה לי שהדרך להבין את הסכסוך הפנימי הזה הוא להבין שלמרות הכל, במודע או שלא במודע, חווה תופסת את מצבה הקיומי כמהגרת, דבר שאולי לא בא לידי ביטוי בחיי היומיומיים, אבל כן מתבטא ביצירה, ולכן היא רואה בכל יצירותיה דיוקן עצמי, בין אם חזותי, מימטי, או בין אם הוא רעיוני אקזיסטנציאליסטי. בדרך כלל הדמויות של חווה ניצבות כמו איקונות, צמודות לרקע אחורי, ללא מרחב מחיה, מנותקות מכל מקום ומשום מקום, ויש בהן משהו אבוד. פרופסור אבישי אייל התייחס לעבודותיה במאמר ב-4x4 ב-93, וטען שהדמויות שלה נראות כמעין איקונים יווני אורתודוקסי או פרוסלבי.
הן חזיתיות, מנותקות מהסביבה, קפואות ומסוגננות, מבטן טועה בחלל. כמו האיקונות, הן ממוקדות בתוך מעין קופסה עם כנפיים, וגם מהקופסה הזו היא ממש לא מכילה אותם, כי אין שם עומק, אין שם מרחב מחיה, ולפעמים הדמויות אפילו קצת חורגות מהמסגרת. יש לציין שתחושת הניכור מאפיינת בהרבה את העבודות שלך, אבל למשל, ב-2011 היא הציבה בבית האומנים בתל אביב את המיצב כיכר העיר, שהיה מורכב מעשרות פסלי עירום של גברים ונשים עשויים אלומיניום וצבועים בצבעי